בקלי קלות גם אתם יכולים להכין צלי בקר, כמו באולמות האירועים, מספר 5 או 6 לבחירתכם, עם פטריות והרמונים, מאוד יפה להגשה וטעים, ומפנק את כל המשפחה. אני לקרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותהנו, בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני לי קרביץ, והיום אני רוצה להכין צלי בקר בשני שלבים של בישול, אחר כך פריסה ועוד פעם בישול בנוזלים, שהוא יהיה טעים חגיגי ורך, כמו באולמות, טעים לכל המשפחה ויפה על שולחן השבת או החג שלכם. רוסטד ביף, אוקיי? אז מה יש לנו כאן לבישול הראשוני? שני בצלים, two onions, שני גזרים, two carrots. יש לי כאן סלרי, קרפס, כמה עלים, few celery. הכל אני חותכת גס, אוקיי? את הבצל לחתיכות גדולות. cut to big chunk, אוקיי? גם את הבצל השני, גם את הגזרים, ככה לחתיכות גסות. ואת הסלרי גם. אוקיי? אז זה היה ממש קל. קדימה, אנחנו ממשיכים. עכשיו אני לוקחת סיר גדול, כי הנתח הוא גדול, אוקיי? אז מי שלוקח נתח יותר קטן, שישים סיר קטן, put in the heat. אני שמה שמן קנולה, קנולה אויל, קצת איזה כף, one tablespoon. אוקיי? לחמם. עכשיו אני אסביר לכם מה יש לי כאן. כעת אני לוקחת בשר קפוא, ביף, אוקיי? יש לי כאן 2 קילו, 2 קילו. זה פילה מדומה, בקר מספר 6, אוקיי? אז אפשר ממספר 5, גם יוצא מאוד מאוד טעים, זה היה קפוא. אפשר טרי, מי שרוצה משיג טרי, אז זה יותר יקר, אבל גם יוצא מאוד מאוד טעים, וגם מהקפוא, אוקיי? אז מה שאני עושה עכשיו זה פשוט, אני לוקחת את המחבת, ואני מזיבה מהצדדים, סוגרת את הבשר, אוקיי? אז כמה זמן שנדרש לסגור את הבשר, אנחנו פשוט סוגרים שהנוזלים יישארו בפנים, וגם צבע יפה, וגם טעם וארומה, אוקיי? עוד מעט אני אהפוך אותו. אני מוסיפה את הבצל, הסלרי והגזר, תוך כדי. קצת יקבלו צבע תוך כדי שאנחנו ככה מבשלים. אוקיי? אז עוד מעט אני אהפוך לצד השני. כעת אני הופכת לצד, אינסייד. אז כך לכל הצדדים, אני הופכת לצד האחרון. אתם רואים, זה מצטמצם. זאת אומרת, אם אתם לוקחים נתח של 2 קילו, בסופו של דבר הוא יצא לכם נתח יותר קטן, כי זה מצטמצם, אוקיי? אז תעשו את החישוב. כאן זה נתח של 2 קילו. אני משערת שזה מספיק לכ-6 מנות, אוקיי? אז אני אתן לזה כמה דקות מהצד הזה. זהו, הבשר זהוב, אפשר את הירקות לערבב, ונותנים הרבה טעם. עכשיו אני ממלא במי ברז, טאפ ווטר, שיגיעו עד הבשר, אוקיי? אני ממלא עוד. מי ברז, טאפ ווטר, אז תיקחו סיר גדול,
אוקיי, עד הבשר בר שיגיע. ואפשר בהמשך להפוך את הבשר גם על החלק הזה למעלה, אוקיי? עכשיו יש לי כאן פלפל אנגלי שהוא נותן ניחוח נהדר, אז אם יש לכם אל תוותרו, זה ככה בא. אני צריכה איזה כמה גרגירים, אוקיי? English pepper for the fragrance, אוקיי? תשימו כמה יחידות, זה מאוד מאוד טעים. עכשיו יש לי כאן עלי דפנה, bay leaf. תשימו כמה כאלה, זה גם לניחוח. לא יותר מדי, כי זה דומיננטי. אני מוסיפה מעט פלפל שחור גם, black pepper, ככה גרוס גס או דק. אוקיי, אני לא שמה בינתיים מלח, אפשר אחר כך לשים בבישול שאנחנו נמשיך ככה לבשל אותו. אוקיי, עכשיו אני מביאה את זה לידי רתיחה, בויל. זהו, זה הגיע לידי רתיחה, it's boiling. עכשיו אם נוצר קצף, פשוט עם כף להוציא את הקצף החוצה במהלך הבישול, אתם לא רוצים אותו, אוקיי? ולשים בצלחת, באיזה כוס ולזרוק, אין צורך בו. עכשיו מה שאני עושה, אני מכסה. עד שהבשר יותר רך, שעתיים שלוש, אש בינונית, עד שהבשר כמובן יותר רך, אנחנו מבשלים את זה אחר כך, פעם שנייה אנחנו נקרר את זה, ותהיה לנו חגיגה טעימה. אז אנחנו ניפגש בעוד שעתיים שלוש. I cover and I cook about 2-3 hours until the beef is more softed, אוקיי? אז על אש בינונית, ככה עד שזה יותר רך, מדיומית, ואחר כך אנחנו ניפגש. זהו, לאחר כ3 שעות של בישול, after 3 hours, תראו שזה יותר רך, אוקיי? יותר רך. עכשיו מי שרוצה שיכין את זה בתוך סיר לחץ, אז יהיה לו יותר מהר להכנה. עכשיו מה שאני עושה, תראו כמה שזה יצטמצם. אוקיי, אז אם אתם רוצים ליותר אנשים, אתם מכינים כפול, אוקיי? עכשיו מה שאני עושה, אני קצת אקרר את זה בחוץ, ואני שמה את זה כל הלילה במקרר עם הנוזלים, ובבוקר אני אחתוך את זה למנות, ואז אני אבשל את זה עם חלק מהמרק שלנו, ועוד תוספות שאני ארצה להוסיף, כמו פטריות, ארמונים, מה שבא לכם אתם מוסיפים, אוקיי? מי שרוצה להזדרז בחיתוך ולבשל את זה באותו יום עם הארמונים והפטריות והכל שזה יהיה מוכן, פשוט שיוציא את זה החוצה לצלחת, טיפה יקרר, לשים את זה במקפיא שזה יתקרר טוב, לא להקפיא את זה, ואז שזה קר ניתן לפרוס ולהכין את זה כמו השלב הבא שאני הולכת להכין, כשזה בעצם מתקרר לי במקרר, יהיה נעים לפרוס, אוקיי? אז אנחנו נתראה לאחר שזה קר, אוקיי? זהו, הצלי שלנו כבר קר. לא לזרוק את הנוזלים, אוקיי? ואנחנו מיד פורסים אותו. אתם פורסים... נראה לי ש3 מילימטר זה בסדר, אוקיי? תלוי כמה מנות אתם רוצים ואיזה עובי. אז לפרוס עם איזה סכין חדש שיש לכם. יותר נוח להחזיק ידנית. תראו איזה יופי. עכשיו זה יעבור עוד מעט עוד בישול. אז אני אסיים כך לחתוך, ומיד אנחנו ממשיכים. לא צריך להיות עבה מדי, אוקיי? ותקפידו לשמור שזה יהיה אחד אחרי השני חתוך, ככה יהיה יותר קל לסדר את זה בתוך התבשיל. תראו זה יופי. מ2 קילו, אני אגיד לכם כמה יצא לי, חתיכות להגשה.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 יחידות, נראה לי ששתי יחידות לבן אדם, זה בערך מספיק. אז לפי מה שאתם אוהבים ומה שאתם רגילים להגיש. עכשיו לתבשיל שלנו, יש לי כאן שני בצלים טואניאן, ככה כמה עלים של קרפס, סלנטרו, שני ככה גזרים, קרט, ויש לי כאן פרסה, ליק, לא חייבים למישן. אז גם אני יוסיף לזה מעט פטריות והרמונים. משרום, אני אנקה אותם אחר כך, והרמונים גם כן אני רוצה לשים בפנים שיהיה חגיג. אז תחילה נחתוך את הבצלים, לחתוך לקוביות, cut to the cube, לא קטנות. אוקיי? גם אם זה נסיים, גזר. אפשר לחתוך את הגזר לחצי ולפרוסות. אתם חותכים איך שבא לכם, גם את הקרפס סלנטרו לחתוך, גם את הקרישה ליק, כמה חתיכות, לא צריך הרבה, כי יש כאן את הבצל. אז אני אסיים לחתוך ומיד אנחנו נמשיך. אם יש לכם ככה סיבים, להוציא אותם, כי זה פשוט פחות נעים לאכול. אוקיי, אז מיד אני אמשיך, אני אחתוך את הכל. אוקיי, כעת אני שמה איזה סיר או משהו, מחוות עמוקה שטוחה על הגז. Put the pan on the heat. אני מוסיפה שמן זית, שתי כפות, 2 tablespoon olive oil, 1, 2. כעת אני מתגנת את הירקות שחתכתי, עד שהם יותר רכים, אפשר גם טיפה זהובים, שייתן טעם, אוקיי? אז כל הזמן לערבב. אני מתארת שבערך כ-7 דקות, אוקיי? Try until it's softer and a little bit golden, אוקיי? אז לערבב כל הזמן, מדי כמה שניות, תהיה לנו עזבה אחידה. כעת אני מוסיפה פטריות שמפיניון, חתוכות, משרום, קופסה אחת בערך. מה שהן גדולות חתכתי לפרוסות, מה שהן יותר קטנות לא חתכתי. לערבב, מיקס. בערך 2 דקות. לערבב, 2 מיניקס. אני מוסיפה הרמונים כלואים, מי שאין לו לא חייב להוסיף, רוסטד צ'סטנאט, אוקיי? לערבב, אפשר שקית 2. עכשיו אני מוסיפה סילן דט, הני דט, אוקיי? מי שאין לו שיוסיף רוטב וברביקיו. שתי כפות, 2 טייבלספון. אפשר לא ממותק, כן? לערבב כדקה, מיקס וואן מיניקס. If you don't have
honey date, you can use in sauce, barbecue sauce, okay? To tablespoon. כעת אני מוסיפה את נוזלי הבישול שלנו, לא את הכל. האד ליקוויד, ביף ליקוויד. אני מוסיפה גם פלפל אנגלי, שייתן לנו טעם טוב. אני אקח גדולים, English pepper, זה נותן גם ארומה טובה. ובהגשה תוציאו את זה, לפני ההגשה. אני אוסיף גם עלי דפנה, בייליף, כמה חתיכות, שיהיה לנו גם כאן טעם וארומה. ליטל ביט. אני מוסיפה פלפל שחור, בלק פפר, ליטל ביט. מי שרוצה שום, יכול להוסיף בזמן שאנחנו מתגנים את הבצל, אוקיי? אני מוסיפה גם מלח סולט. בערך ככפית שטוחה או לפי טעמכם, 1 teaspoon flat, אוקיי? לערבב. ועוד מעט אנחנו מוסיפים את הבשר שלנו. אני אוסיף עוד נוזלים אחר כך, אוקיי? עכשיו אפשר, מי ששם סילן בלי סוכר, אפשר להוסיף פה ככפית סוכר חום אוקיי? עכשיו אני אסדר את הבשר שיש לנו כאן, שבישלנו קודם. הוא צריך עוד בישול, כמובן. אז לסדר ככה נחמד, בעיגולים. אפשר לפנות קצת. או לקחת ציר יותר. ככה גדול. כאן זאת מחוות. כמובן שצריך לחסות את זה עוד מעט. אני מוסיפה עוד מהמרק שלנו, מהנוזל, ליקוויד, ביף ליקוויד, נוזל של הבשר. אם נשאר לכם עוד נוזל, אתם פשוט יכולים להכין ממנו ציר. ככה זה ציר, להכין מרק, מה שאתם רוצים. מרק בשר וכל מיני תבשילים, אוקיי? עכשיו אני מביאה את זה לידי רתיחה, בויל. עכשיו זה רותח, it's boiling. אני מורידה לאש בינונית, מדיומית. אני אבשל את זה עד שזה יותר רך. כמה זמן שנדרש, שעה או יותר, זה תלוי מה הבשר שלכם היה בהתחלה, אוקיי? אז כמה שנדרש עד שהוא רך ויפה. Boil about 1 hour until the beef is more softer, אוקיי? ואחר כך אנחנו נמשיך. אז לחסות כמובן. עכשיו מה שאני עושה, אני מסמיכה את הרוטב. אז יש לי כאן corn flour. אני אקח שתי כפיות, אבל זה לא אומר שאני אשים את שתי הכפיות. 2 teaspoon, אוקיי? עכשיו אני מוסיפה מי ברז. טאמפ ווטר, בערך 2-3 כפות, 2
2 tablespoon tamp water לערבב היטב, וכעת אני מוסיפה את זה לתבשיל שלנו. אז תראו, זה הבקר, הוא רך, it's very soft, אוקיי? תראו כמה רך, אתם רואים? גם פה. עכשיו מה שאני עושה, אני פשוט שופכת את הקורנפלור קונסטרקט, לא את הכל. אני רוצה לאבות את הרוויחה שלנו. אז תלוי כמה נוזלים יש לכם כאן, אוקיי? נשים את הכל. I put all the constructs, אוקיי? לא להתחיל להרבב, כי הכל יתפורר לכם כאן, אוקיי? תראו זה יופי. אז זה יותר עכשיו סמיך. אתם רואים? ואני אתן לזה על אש קטנה עוד 2 דקות, 2 minutes in the low heat, אוקיי? וזה מוכן. אתם יכולים להכין את זה ככה יומיים שלושה מראש, לשים במקרר ולחמם מתי שאתם רוצים. אז תראו איזה כיף לנו אצלי בקר, כמו באולמות, עם פטריות והרמונים וירקות, כמה טעים, ממש מעולה, חגיגי לכל המשפחה, שכל אחד בקלי קלות יכול להכין וליהנות. Okay? אם נגמרו לכם הנוזלים וגם הנוזלים שבסיר, של הצלי, אז תוסיפו פה מים. Okay? ואז ככה תעשו, תסמיכו את הנוזלים כמו שיראיתי לכם. אוקיי? תראו כמה טעים. אז אני ארשום לכם את המתכון, ויהיה לכם מה זה טעים וחגיגי. אז תודה רבה לכולכם, ונתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי, ותירשמו לערוץ שלי, וגם תשתפו את הסרטון, גם את הערוץ, ותירשמו בחינם, גם על תמונת הפעמון תלחצו, ותראו כמה דברים טעימים וחגיגיים. כ-1,800 מתכונים מכל הסוגים. אז קדימה, להתראות, ביי ביי, thank you very much. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין צלי בקר, כמו באולמות האירועים, עם הרמונים ופטריות ועוד דברים טעימים, על שולחן החג והשבת, מאוד חגיגי ומפנק את כל המשפחה, שבקלי קלות גם אתם יכולים להכין וליהנות. אני לקרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותיהנו, בתיאבון.